רבותיי, אנחנו מתחילים עם שאלה שלא כתובה בחוברת, כי רק הבוקר אני עליתי על המוקש הזה. ובכן, השאלה היא, הרב מרעננה, אתה תענה לנו על זה, כן? מה לא? איך אתה יודע שאתה לא יודע? רק מפנה את תשומת לבך. האם סיר שעושים צ'ונט, מרק, זה זכר או נקבה? זכר. תודה רבה. הרב שאל, מי? שאלתי, אתה ענית, אבל אני אמרתי תודה, אז מרק. שנינו בסדר. מה השקט הזה, אני יכול לדעת? גם וגם. אם אתם שואלים, אז כנראה שזה... או, אם אני שואל, אז כנראה שזה לא פשוט. נו, גם וגם. פרשת השבוע, בבקשה. פרשת תרומה. אופה! זה לא זה. תסתכל ברש"י, מה זה? מה זה? מה זה? שימו לב רבותיי, פרק כ"ז, פסוק א', איפה אנחנו משאים? מה זה יורה? סיר. ומה כתוב? סירותיו. פרק כ"ז, פסוק א'. ועשית את המזבח חצי שיטים, 500 אורך ו-500 רוחב, רבוע יהיה המזבח ושלוש אמות קומתו, ועשית קרנותיו על ארבע פינותיו, ממנו תהיה לקרנותיו וציפיתה אותו נחושת, ועשית סירותיו לדשנו. סירות. מה זה סירות? אומר רש"י, כמין יורות. יורה, סיר. אבל מתברר שסיר זה נקבה. גם במזלגות. אז אתה יכול להגיד מזלגה גדולה וסיר גדולה, ואם יזרקו אותך, אז תגיד להם סליחה, רש"י מפורש אומר ככה. ובכן, יוסף, אתה פעם שמעת כזה חידוש? לא. אבל זה רש"י מפורש, אז איך לא שמענו על זה? מה, מה? דברים לבד שלים אנשים. הסיר? נשים מפושלות, אז זה צריך להיות מקבל. היורה זה מקבל. כבודו, בתורה כתוב סיר, לא יורה. סיר, ובלשון נקבה כתוב, סירה, סירות, סירותיו. עכשיו... מה, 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 מה? ארון וארונות. כן? כן? ומה ארונות? גדולות? לא, גם ארונות זה גדולים. שמעתי, שמעתי. עכשיו תקשיבו עד הסוף, חכו רגע. אצלנו בבית הכנסת, הבוקר אני ראיתי את זה מוקדם בבוקר, לא יכולתי להתפלל, לפני שאני אודיע לכולם שאני כזה חכם. בקיצר, התאפקתי עד קריאת סוטריה. בקריאת התורה, שאלתי מישהו, תגיד, סיר זה זכר או נקבה? זה זכר. אמרתי לו, לא, הנה. אז הוא אומר לי, רגע, ומה עשה ירמיהו הנביא, סיר נפוח? דברי ירמיהו, סיר נפוח, אמרתי לו, אני אלך לראות, פתחתי את הירמיהו, סיר, זה זכר. במלכה, בכולל אצלנו בבית הכנסת, לומד יברך יקר, תלמיד חוכם גדול, קוראים לו הרב הרשלר. אז אני גם כן, אמרתי לו, נו, זכר או נקבה? אומר לי, מה אתה אומר? אמרתי לו, כתוב ברש"י שזה נקבה, אבל כתוב בירמיהו שזה זכר. אז הוא אמר לי, טוב, התחילו אשרי. התחילו אשרי. בסדר, אחרי מנחה, אז ישבתי. הוא מגיע אליי עם שני ספרים, ספר אחד, תנ"ך. הוא אומר לי, אם אתה מחפש ראיה שזה נקבה, אתה לא צריך להגיע עד רש"י. זה פסוק מפורש במלוכים ב' פרק ד', מלוכים ב' פרק ד', ואלישע שב הגלגלה, והרעב בארץ, ובני הנביאים יושבים לפניו. ויאמר לנערו, שפוט הסיר הגדולה, ובשל נזיד לבני הנביאים. סיר הגדולה. סיר הגדולה, אומר, אתה צריך את הרש"י, ממש לך. זה לשון יחיד. וכאן זה לשון יחיד, זה סיר גדולה, כן? כך שכל התירוצים שלכם והתחמקויות לא יעזרו לכם.
אבל מצד שני, יש לנו את ה... אחרי זה הוא אמר לי, עכשיו תראה עוד משהו. שם זה קוצים. כי כל הסירים תחת הסיר. שם הסיר זה סיר, אבל הסירים זה קוצים. עכשיו ככה, הספר השני שהוא הביא, זה מסכת נזיר, פרק ב' משנה ב'. אמרה פרה זו, הרי לי נזירה, אם עומדת אני. אמר, הדלת הזה, הרי לי נזיר. הדלת הזה? מה זה דלת? נקבה, הזו. אומר התוספות יום טוב במקום. כבר אמר החכם רבי אברהם בן עזרא. בן עזרא. היי בן עזרא. מה הוא אמר? כל אשר אין בו רוח חיים, זוכרו ונקבהו. גם זכר גם נקבה. אין דבר כזה זכר ונקבה למה שאין בו רוח חיים. אם זה בן או בת, זה או זכר או נקבה. שלושה בנים, שלוש בנות, וזהו. מזלג וקומקום. וסיר, וספסל, וארון, זה הכל גם זכר וגם נקבה, אין בזה. גם הגמרא, כן, נכון? אז זה הכלל של אבן עזרא, לא מוצא חן לך, תמצא תירוץ אחר למשנה. המשנה נוזיר בית בית. נכון, אתם צודקים, אבל אבן עזרא גם את הגמרא הזאת ידע, מסתבר. לא בחנתי אותו, אבל מסתבר שגם את הגמרא הזאת הוא ידע. אז תצטרכו למצוא את התירוץ, למה אבן עזרא אומר כזה כלל, ואם כזה כלל זה נכון, אז מה הגמרא רוצה ומה רש"י רוצה, בסדר? עד כאן החידוש העצום שראיתי היום בבוקר, וממש עשה לי שמחה גדולה. סיר זה נקבה, וגם זכר. זאת אומרת זה... כל דבר דומים על זה, זה זכר ונקבה. עכשיו שמעת כבר כלל חדש, כל דבר דומים. אבל בלי הכלל הזה, אז יש לנו סיר מפורש בפסוק שזה זכר, ומפורש בפסוק שזה נקבה. ולהפקים הנה לפרשה שלנו, סירותיו. כעסתי על עצמי, אני פעם הוא שקורא פרשת תרומה. מה? זה ודאי ראיה. לא, נשים ואבות. הרבי שאישה זה לשון נקבה, נשים ואב זכר. אתה אומר שההטיה ברבים היא... בגלל שזה הטעיה ברבים, לכן זה לא ראייה. טוב, בסדר גמור. צריך להגיד סירה. מה אתה אומר? צריך להגיד סירה. צריך להגיד סירה, או שאפשר להגיד... סירה, סירה. אם זה היה זכר, היה אפשר להגיד סירה. הוא אומר שגם ברבים, למה לא כתוב סירה? אז הוא אומר שגם זכר, כשהוא ברבים, לפעמים הוא נשמע כמו נקבה. טוב, בסדר. גמרנו. גמרנו. עכשיו, אבל אם כבר הגענו עד לפה, אז יש לי שאלה על רב יוסף, זו שאלה קלה. שאלה קלה, רב יוסף. שאלה קלה, שאלה קצת. מה? בשבילי זה... אתה עוד לא שמעת את השאלה, אולי אני רוצה לשאול אותך איזה יום היום. מה אתה? אבל אני שואל רק מפרשת שבוע. לאיזה בעל חיים יש נוצות, ולמרות זה שהוא לא אוף? עז. עז. יפה מאוד. אמרתי שאלה קלה. ועוד שאלה אחת, זה בשביל... נו. יוסף. כן. הרב רבי יוסף, אתה בנוי לשמוע שאלה? עוד לא הגעת. למי יש סניפים למרות שזה לא בנק? טוב. לצוחניה. הסניפים האלה עשויים מצורת ברזל עם... כל הכבוד. ישב שבעה שבוע, אבל את הפרשה הוא יודע. רבי יוסף, אתה לא רואה שיש לו זקן? וגם תסתכל פה, כתוב פה ברכות מיוחדות, ברכת תנחומים. הייתה לו אימא זקנה. אפשר לנחם, כל השנה אפשר לנחם. למה זקנה? למה זקנה? הייתה לי אמא גם צעירה? כן, אבל היא נפטרה זקנה, לא? מבוגרת. למה? בסדר. מבוגרת? גם אני מבוגר. נה. אני עוד לא, אולי לא בוגר, אבל מבוגר. אפילו לא חצי ממנה. זה נכון. זה אומר שהיא הייתה זקנה. ולהיות זקן זה לא... זה לא מילת גנאי. מעל 70 זה זקן, מה אתה יודע? נו. ברוח הייתה צעירה.
הראש כן, הגוף לא. טוב, גמרנו עם ההקדמות. או שאולי לא גמרנו? גמרנו. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. מה זה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי? אומר על זה הרב השבט מיהודה, רבי יהודה גרינוולד, זיעה. גרינוולד זה שייך לסטמר. מה? של החתם סופר. כן, כן, אבל הוא כל הגרינוולדים האלה הם שייכים, זה ענפים של סאטמר. מה? הסאטמר זה ענף שלהם, נכון. כן. הצלם עירוב גם כן זה גרינוולד, לא? טוב, לענייננו. הוא אומר בשם החתם סופר שמלאכת המשכן שרתה ברכה גדולה. ולמה שרתה ברכה? כל אחד שרצה להביא, אמר, אני הרי מביא עכשיו למלך מלכי המלוכים, הכל שלו. אז מה שייך? אני הייתי צריך להביא את הכל, רק אין לי כל כך הרבה מה שיש לי, אני מביא לא יותר. הרצון הזה גרם שיהיה ברכה במלאכת המשכן. אומר החתם סופר, אז את מה הקדוש ברוך הוא לקח מהם? מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, את מה שהוא נדב רק בלב, הוא לא יכל להביא כי אין לו, את זה אני רציתי. מה אני אעשה עם זהב? זהב יש לי הכסף ולי הזוב, אבל את הרצון, את זה אני לוקח. אז הוא אמר, דומה לזה, אמר הרב רב שמחה בוני מפשיסחה, כתוב, הבוחר בשירי זמרה, אז הרב רב בוני מפשיסחה אמר, הבוחר בשיירי זמרו. בן אדם אומר זמרו, מה הוא אומר? ריבונו של עולם, תודה רבה לך, תודה רבה לך. אבל הוא כל כך רוצה להגיד, וכבר די, אין מילים כבר לזה, את מה שנשאר בפנים, את זה הקדוש ברוך הוא בוחר. את מה שלא היה לזה כבר ביטוי מההרגשה של התודה רבה, את זה הקדוש ברוך הוא בוחר. הבוחר בשיירי זמרו. אותו הדבר פה, מה הקדוש ברוך הוא לקח את השיריים של הנדובת, כלומר את מה שלא יכלו לתרום. מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. הלאה. השבוע שלח ישראל וקס מקריית גת, לכבוד היורצייט של הבייס ישראל, הרבי מגור. אנחנו אוחזים עכשיו בעמוד 5. לכבוד היורצייט של הבייס ישראל, הוא שלח באותו יום של היורצייט, למה ויקחו ולא ויתנו? אז הרבי מגור אמר ככה. היה פעם מלמד עני, בחוץ לארץ, בפוילין, היה מלמד עני. היה 5 ילדים שהוא לימד, אבל גם כן, מה לא נתנו גרושים? וממש חיכה כבר שיגיע פורים. למה שפורים היו שולחים לו משלוח מנות, ובפנים היה תוספת למשכורת ככה. בקיצר, כבר כולם שלחו לו, והגיע כבר 3 אחרי צהריים. רק הגביר של העיירה, שזה העיקר מה שהוא מחכה כל השנה, הוא עוד לא שלח. הוא הבין שהגביר אולי שכח אותו, אולי לא שם לב, הוא לא ממהר הגביר. איך, מה לעשות? ללכת לבקש? זה לא לעניין. מה עושים? אז הוא לקח איזה תפוז יפה ששלחו לו, ולקח איזה חצי אשכולית ששלחו לו, וחתכה שוקולד, ועשה מזה משלוח מנות יפה, ושלח לגביר. הגביר תפס מיד, הוא שכח באמת לשלוח לו, שלח את מה שהיה צריך לשלוח. הוא אומר, כביכול, להבדיל כל מה שצריך להבדיל, לפעמים יהודי, אומר, ריבונו של עולם, רוצה להזכיר לך. אז מה הוא עושה? הוא נותן לצדוקה. זה הכוונה, ויקחו לי תרומה. על ידי שנותנים תרומה, אז לוקחים ממני. מזכירים לי, אני נמצא, אולי... זה הפורט של הרב הנגיד. הלאה. הרב אמש אומר, מה זה ויקחו לי תרומה? תרומה זה סופי תיבות. תרומה זה סופי תיבות. והיה כמדות ביעקב ותורה שם בישראל, מכאן הראשי תיבות. אשר ציווה את אבותינו להודיעם לבניהם. מה הקשר לסופי תיבות האלה? זה אומר ככה, הרי כתוב, בחזל אומרים, שבשעה שבני ישראל אמרו נעשה ונשמע, מיד מה הקדוש ברוך הוא עשה? מיד הוא אמר ויקחו לי תרומה.
מה שייך אחד לשני. אלא שכתוב שהמלאכים טענו דינא דבר מצווה. מה הם אמרו? אנחנו פה, והתורה פה, והדג פה, ריבונו של עולם, מה אתה נותן את זה לבני אדם? אנחנו דינא דבר מצווה, אנחנו יותר... מה עושים? מה הקדוש ברוך הוא לבני ישראל? אתם אומרים נעשה ונשמע? תבנו לי משכן, ואני אשרה את שכינתי בתוכו, אז כל רגע להם דינא דבר מצווה. לכן כתוב, ויקחו לי תרומה, זה ראשי תיבות, והיה כמדוד ביעקב את תורה שם בישראל, והנה הסופי תיבות, אשר ציווה את אבותינו להודיעם לבניהם. למה הוא הודיע להם את זה? למה הוא נתן את התורה? כי השכינה כבר שורה בארץ, והדינא דבר מצווה של המלאכים כבר לא נכון. דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי אשר, בגימטריה כמה זה יוצא? 501. אשר זה 501 כמובן, אבל אשר ידבנו ליבו בגימטריה זה 611, וזה בגימטריה תורה, אשר ידבנו ליבו. אומר על זה הרב אהרון פסין, אם ככה תדע לך, הנדבה שיהודי יכול לתת וצריך לתת, זה הנדבה הזאת, לשבת ללמוד תורה. זה מה שיהודי צריך לעשות. אשר ידבנו ליבו בגימטריה, תורה. מועיל ותורה צריכה תמיד חיזוק. לכן, הפסוק חיזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים להשם, זה בגימטריה, תורה. הפסוק שזה מדבר ויקחו לי תרומה. כן. אתה אמרת, נעשה ונשמע. בואו נעשה אתכם. תקחו תרומה, אז נדע, נעשה ונשמע. כן. לא עד הכיס, אתה אומר, יותר מהכיס תביא. מוריי ורבותיי, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. הבייס הלוי היה אומר, ככה מביא הבצבל, יש כאן הרבה מהבצבל השבוע, מביא הבצבל שהבייס הלוי היה אומר שתרומה זה בכל מכל כל. מה זה בכל מכל כל? בכל הכוונה ללכת לאסוף תרומה, אל תגיד, לא מתאים לי ללכת עם ארון, בכל. ממי לקחת תרומה? מכל מי שמוכן לתת. מה לקחת? כל מה שנותנים. בכל, מכל כל. בלי שום העדפות. בכל, מכל כל. כמובן, יש דברים שאסור לקחת, כגון, ידוע הסיפורים על הפוני ויז'רוב. פעם אחת היה שהפוני ויז'רוב הלך למישהו, קיבל ממנו הרבה כסף, ואז הוא שאל אותו, טוב, אני רושם, אז מה השם שלך? יעקב, והשם של אבא שלך? מוישה, והשם של אמא שלך? זילפה, והשם של אשתך? אז הוא אמר, מה צריך כל כך הרבה לרשום? זה עשה, כן, בסדר. לא, אני רושם, תגיד לי, בקיצור, בסוף מתברר שאשתו גויה. והרב החזיר לו את הכסף. אני לא הכפרות שלך. אני לא יהיה... אתה יודע, שתרגיש שעשית טוב וזה, וחפר לך. קח את הכסף חזרה. גויה, נשוי לגויה, שמשמו. גם דוקטור רוטשילד פעם סיפר לי שהוא נסע עם הפוני ויז'רוב שהיה, אז דיברו לעשות את אשדוד, את העיר אשדוד. אז היה אפשר לקנות את חצי אשדוד בגרושים. ממש, גרושים, יחסית, כן? והוא נסע והוא הלך שמה למישהו, והוא נתן סכום ענק. ענק, אומר לי, הדוקטור רוטשילד אמר לי, אפשר היה לקנות בזה, אתה לא יכול לדמיין איזה שטחים. אבל אחרי זה, למחרת, בבית הכנסת, מישהו בא ואמר לו, תדע לך שהיהודי הזה נשוי לגויה. והפוני ויז'רוב החזיר לו את הכסף. זה ניסיון ענק. אתה יודע, הכסף כבר אצלך, ו-8,900 היתרים אתה יכול למצוא ל... בדיוק. סובב את זה. עוד סיפור אני אספר לך. זה סיפר לי רבי ינקב לויסון מאנגליה, מלונדון. סיפר לי שפעם אחת הם היו אצל מישהו, הוא נתן סכום גדול, 2,500 לירות סטרלינג או משהו כזה, אולי, לא, 50,000 דולר זה היה, 50,000 דולר, שמדברים מהסכומים שלפני 30-40 שנה. יותר. מה, פה נביא שרוב כבר לא נמצא, 45, 43, 44 שנים הוא לא נמצא כבר. אז תאר לך, לפני 50 שנה, 50,000 דולר, זה הרבה כסף. וכשהם יצאו, אז פה נביא שרוב שאל אותו, מה אתה אומר, למי ניתן את הכסף הזה, לבית יתומים או לבית חולים יהודי?
שאל אותו, למה לבית חולים ולמה לבית יתומים? למה לא לישיבה? אז הוא אמר לו, היהודי הזה, יש לי הרושם שהוא משחק בקובייה. מאמר. מאמר. וכסף של משחק בקובייה זה כסף בשביל בית יתומים, בשביל בית חולים, לא בשביל תורה. תורה בכסף כזה לא עושים. ושוב ושוב, זה דברים עצומים. ניסיונות. ניסיונות, כן. אנשים נופלים על הרבה פחות מזה. כן. אה? הרבה פחות. אז עוד סיפור אחד. עוד סיפור אחד. גם זה סיפר לי לויסון. שהיה פעם אחת שהישיבה הייתה מצב קשה מאוד. זה היה בשנות 67, 68. לא. שוב פעם, ב-68 הרב נפטר כבר. 47-8. לא. כנראה ב-65, כמה שנים לפני שהוא נפטר. היה מצב קשה. היה מיתון בארץ. ואז... היה בכל הארץ קשה. היה מיתון אז. היה מיתון נוראי. ואז הרב שמע מרב אברום כהנמן, שאישה אחת בלוס אנג'לס נתנה צ'ק של 5,000 דולר. הרב אמר להחזיר לה. שעה מה קרה? התברר ששלוש שנים קודם הרב היה אצלה והישיבה הייתה בפשיטת רגל. זהו, היה ממש מצב של פשיטת רגל, הרב חיפש כסף בצורה נואשת. והאישה הזאת, אלמנה יהודיה, נתנה לו צ'ק של 250,000 דולר. אתה יודע מה זה 250,000 דולר של אז? כמו היום, לא יודע, מיליונים נתנה לו. ואחרי שהוא לקח את זה, היא אמרה לו, אז שיהיה בהצלחה. מסרה, נתנה לו יד. מה היה הרב עושה במקרים כאלה? היה עושה, מה פתאום? אנחנו נפרדים? הישיבה והזה והתורמים זה לנצח נצוחים ולא נפרדים וככה עד שהיה מתחמק. אבל היא לא הייתה טיפשה, היא הבינה. אז היא אמרה לו, הכסף שלי טוב והיד לא? הוא החזיר לה את הצ'ק. עכשיו היא רצתה לתרום 5,000 בלי ללחוץ ידיים, הוא לא רצה ממנה. טוב. טוב, רבותיי. לך השם הצדקה, ולנו בושת הפנים. לך... כן. זה לא ידעתי. זאת אומרת, היא כבר הסכימה שייקח. אז זה תוספת, נכבדה. אומר בשם דוד שלו, שהפוני ויז'רוב היה מתארח אצלו, שאחרי שהוא החזיר לה את הצ'ק, היא כבר אמרה, טוב, תיקח את זה בלי ללחוץ ידיים. כבר לא רצה. ממש יראת שמיים גדולה מאוד. יראת שמיים גדולה מאוד. אתה יודע, אומרים שפעם החזוני, מישהו בא לשאול על איזה שידוך, אז החזוני שאל על הבחור, מה אומרים עליו? בחור ירא שמיים. שאל החזוני שאיך יודעים? הוא מתפלל טוב, הוא לומד טוב. אז הוא שאל, ניסיונות בכספים כבר היה לו פעם? אתה אומר ירא שמיים. איך אתה יודע שירא שמיים? ניסיונות בכספים היה לו פעם? ירא שמיים זה מי שיכול לעמוד בניסיון של כספים. מוריי ורבותיי, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים, אומר השל"ה הקדוש, כל הברכות אדם צריך לברך לפני עשיית המצווה, נכון? ככה זה הדין, עובר לעשייתן. אז למה בצדוקה לא מברכים? מפני שחוששים שמא אני פתאום מתבייש, ואז הוא לא ירצה לקבל, הוא יוצא שהברכה הייתה לבטלה. אז ממילא לא יכולים לעשות את זה. אומר, זה מה שכתוב פה. לך השם הצדקה! אז למה אנחנו לא מברכים? כי לנו בושי ספונה. יכול להיות שיהיה... אז זה לא מברך, לפי זה היינו צריכים לברך אחרי, לא לפני. רגע. עכשיו יש כאן עוד גמרא, שכחתי להגיד. הגמרא אומרת, כתוב, והארץ נתן לבני אדם, כתוב, לי הכתוב שלך. השם הארץ ומלואה, ומצד שני כתוב, והארץ נתן לבני אדם. כאן קודם ברכה, כאן לאחר ברכה. זאת אומרת, לפני ברכה זה בכלל לא שייך לנו. יוצא שהמצווה של צדוקה שלא מברכים עליה, אז שייך לקדוש ברוך הוא. לכן אומר לך השם הצדקה,
כי אנחנו לא מברכים. ולמה לא מברכים? כי לנו בואי שספוני. כי אנחנו מפחדים שמה אני אתבייש, ואז יהיה ברוך הלבטו. יש כאן, אני גם דילגתי מקודם על סיפור, וגם עכשיו אני מדלג על סיפור, שאתם תראו את זה בבית בעצמכם, כמו שאתם אוהבים. רק שאלה ששומעים בבית לא אוהבים ככה, ומה אני אעשה? זה המצב. המצב הוא שכן, הזמן קצר והמלאכה מרובה. הבן של הרב אברהם אטיאס, הדיין בבית הדין, והוא, הבן שלו, שלח לפני שנה מכתב, ועכשיו זה מתפרסם פה לראשונה, כותב בשם אבא שלו, מאוד יפה. הרב אטיאס אמר ככה, למה הארון נושא את נושאיו? הארון נושא את עצמו. הארון אינו מן המידה. אתם יודעים למה הארון אינו מן המידה? כתוב. הרי היו הקרובים נמצאים בקצה של ה... בקצה הזה ובקצה הזה, פנים לפה, כנפיים אחורה. הכנפיים של כל אחד מהם היה בסך הכל, הכנפיים של שניהם בסך הכל היה 10 רמות. אז יוצא, עכשיו, מה הרוחב של ה... מה הרוחב של הקודש הקודשים? 20. אז 10 ו-10 זה 20. ומה עם הרוחב של הארון? הרי הם עומדים על קצה הארון. לא, שם זה היה הנס. מה? נו, ובמשכן זה לא ככה? גוף הקרובים לא מן המידה. שם זה גוף הקרובים לא מן המידה, זה דבר אחר. הארון עצמו לא מן המידה. מה, ובמשכן מה היה? במלוכים, מה שאנחנו עושים מדוש. כן. הארון היה בין, מתחת לכנפיים הפנימיות. כן. והיה, כל כנף היה 10, היה 5, כל קרוב היה 10 סך הכל. ואיך זה 20, מה עם הגוף של הקרובים? זה יורד מהחשבון. אבל כתוב, ארון אינו מן המידה. בסדר, יכול להיות דבר אחר. גם הבדים היו. גם הבדים היו. טוב. הכרובים היו בנויים, ועשה כרוב אחד מקצה מזה, וכרוב אחד מקצה מזה. מה שכתוב פה, אני מדבר על הכרובים של הארון. כרוב אחד מקצה מזה, וכרוב אחד מקצה מזה. מה? זה לא היה 10 עמות, הכנפיים שלהם. למה לא? הכנפיים של הכרובים שהיו בקודש הקודשים, היה 10 עמות, היה לא מה שהיה על הארון. לארון זה משהו אחר. כן? טוב, חידוש בשבילי. בכל אופן, רבותיי, הארון אינו מן המידה, הוא גם לא שוקל, הוא נושא את נושאיו. מה קורה פה? מה מיוחד מזה? אי אפשר שיסחבו אותו? מה קרה כאן? אז הוא אמר ככה, הרב אטיאס אמר ככה. והמלא אותו רוח אלוקים בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה, זה נאמר על בצלאל, שמה הוא יודע לעשות? מה? לחשוב מחשבות. מה זה? מה שדיברו פה מקודם, שהזכירו שבצלאל ידע לכוון איזה זהב ניתן עם כל הכוונה לכבוד השם, ואיזה זהב ניתן בגלל שלא נעים, ואת הזהב שהיה נותן נתון עם כל הקדושה, מזה הוא עשה את הקודש הקודשים, מזה הוא עשה את הארון. רק שנייה. וממילא, כיוון שזה נעשה עם כל המחשבה הכי טהורה, לכן הזהב הזה איבד את המשמעות הגשמית שלו והפך להיות משהו רוחני. לכן הארון לא שקל ולכן הוא לא היה מן המידה. זה היה משהו לגמרי אחר. אז הוא הוסיף ככה, הוא הוסיף שזהב, מה? מה זאת אומרת, מי אמר שאהרון לא שקל? כל שכן את עצמו, גמרא אומרת. הוא שקל והוא נסע את עצמו ונסע את נסע, וזה לא שקל. אז תשקול אותו. היה לו משקל של כמה טוב. הוא נוסע את עצמו, איך אתה יכול לשקול אותו? אז הוא לא שוקל. אז עשים אותו על המשקל, המשקל לא ירד. רבותיי, הזהב
זה קודם כל המתכת הכי יקרה שיש, גם הכי כבדה שיש. כבר לא? מה יש היום? הרבה יותר יקרים? טוב, סליחה, כמעט הכי יקרה. דבר שני, הזהב זה המתכת הכי כבדה. משקל הסגולי של הזהב זה הכי כבד. מה זאת אומרת שהכי כבד? שיש לזה הכי הרבה כוח משיכה כלפי הארץ. לכן זה הכי כבד. הזהב נקרא מתכת אצילה. שמוצאים את זה בחפירות, איך זה נקרא? במכרות, הוא לא מעורבב עם אחרים. דבר אחרון, זהב לא נקלט בגוף האדם. אם אדם בולע זהב, זה יוצא כמו שזה נכנס. גם כסף. גם כסף ככה? אמר הרב אטיאס לפי זה, אמר הרב אטיאס, הזהב הוא הכי גשמי, לכן צריך את הזהב בקודש הקודשים להפוך אותו לדבר הכי רוחני. דבר שני, הזהב זה מראה על, בשביל מה קיים זהב בעולם? להשוויץ. אז לכן, זהב הרוחני צריך להיות בצניעות, זה בתוך קודש הקודשים. דבר שלישי, הזהב תופס מקום וגובה והרבה משקל, הזהב הרוחני, ענווה, לא שוקל כלום. זה בחסרונות של הזהב. במה הבעלות של הזהב? הוא אציל, הוא לא מתערבב. ככה צריך להיות בן אדם, אם הוא רוצה להיות כמו שצריך, הוא צריך לא להתערבב עם מי שאסור. והדבר האחרון, מה אמרנו היה הדבר האחרון? תופס מקום. לא תופס. לא נקלט בגוף האדם, נו, אז מה? טוב, אז אני לא רואה פה. בסדר, עכשיו... טוב, אז זהו, זה בחלק הזה. עכשיו רבותיי נמשיך הלאה. יש כאן, אחרי זה הוא מביא כמה דברים יפים מהרב רפאל ברדוגו. הרב רפאל ברדוגו. המלאך. המלאך רפאל, כן. כתוב רש"י אומר, ויקחו לי תרומה לי, לשמי. למה לשמי? כמה מינים היו צריכים להביא? זהב, הכסף ונחושת, תכלת וארגמן, ותולעת שני, 13 מינים. זהב, תכלת וארגמן, ותולעת שני, ושש, נו, ואורות עילים מאוד דמים, ואורות חשים, ועצי שיטים, שמן למאור, סמים לשמן המשחה, ולקטור את הסמים, אבני שוהם, ואבני מילואים, ואבני מילואים לאפוד ולחושב. חסר פה. זהב, הכסף ונחושת, ותכלת וארגמן, ותולעת שני, ושש, ועיזים, ואורות עילים מאוד דמים, ואורות חשים, ועצי שיטים, שמן למאור, סמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים, לאפוד ולחושן, 15. למה אומרים כ-13? רש"י אומר 13, אם תוציא את זה. זה 15 רשום ורש"י אומר 13. מה? לא, לא, זה 15, זה כמו שאמרת, נכון, זה 15 ורש"י אומר 13. רש"י אומר זה 13, למה? הוא מוציא שם, עכשיו בדרשה אמר, הוא מוציא שם שתי דברים. בלי מה? בלי האבנים אולי. המאור, זה מתחיל משהו? שמן. שמן למאור זה מתחיל. שמן ובשמים הוא מוריד. משהו כזה. תוספות מביא את זה לגמרי. אז הוא אומר שאחד, השם אחד, אחד בגימטריה זה 13, אז ככה גם כן הקדוש ברוך הוא ציווה להביא את העניין הזה. עכשיו, גם כן אהרון רוזנטל גם שלח אותו דבר, וזאת התרומה, וו זין את התרומה. וזאת התרומה, וו זין את התרומה, וו זין זה 13. את? לא יודע. עכשיו רבותיי, יש כאן שאלה רצינית ביותר, והיא, מה היה הגובה של המשכן? 10 אמות גובה. מה היה הגובה של משה רבינו? 10 אמות גובה. מאיפה יודעים שמשה רבינו היה 10 אמות גובה? שהוא פרס את האוהל, כמו המסכת שבת דף צדיק ב'. מה היה הגובה של שאר הלווים? מחלוקת. מה המחלוקת? אם היה גם 10. אם היה גם 10. עכשיו לפי מנדה אמר שגם 10. אז אהרון כמה היה הגובה שלו? אהרון הכהן. אהרון הכהן. עשר. איך הוא עלה למדרגות? לא, מדרגות. רגע אחד. לפני המדרגות. היה לו בגדי כהונה? כן. אחד מהבגדי כהונה זה... מצנפת. מצנפת?
מה היה, איך היה עשוי המצנפת? זה היה כמו גרטל חסידי כזה, של 16 אמה. כן, מסביב. 16 אמה, שהיו עושים ככה, כמו הגרטל. הגרטל גם יכול להיות ארוך, עושים ככה, ככה, וזה נהיה קטן. אותו הדבר פה, זה ככה, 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 וזה היה כובע. מי אמה זה לעלה? מי אמה זה לעלה? מספיק לי שזה היה חצי סנטימטר. בסדר? עכשיו, תסביר לי איך הוא נכנס לתוך המשכן. כופף. לא, איפה כתוב שהוא כופף את הראש? איפה? לא כתוב דבר כזה. מה? אסור לו להרים את הידיים מעבר. זה השאלה שואל הרב שהטיב את המנורה, הוא עלה עוד בישטנר. מה? שהטיב את המנורה. שהטיב את המנורה, הוא עוד עלה על מדרגות. איך? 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 ומה, איך עמדו צפופים והשתחוו? אז רב נוסן גישטטנר מתרץ, והוא מוצא לזה מקור במאירי, שלא כל הלוויים היו 10 אמות. לא כל הלוויים, רק אלה שעסקו במלאכת המשכן, רק הם היו 10 אמות. והמאירי אומר, מכאן אתה למד גובהן של לוויים הנבחרים לכך 10 אמות. אהרון שלא עסק בזה, לא היה באמת 10 אמות. אבל זה תירוץ יפה מאוד על אהרון, אבל משה הרי גם היה, גם הוא היה בשבעת ימי המילואים, אז מה תגיד אז? שבוע להתכופף. זה לא לעניין, הוא אומר, זה צורה של עבד משרת, הולך ככה. הוא אומר שבשבעת ימי המילואים, גם כעבד, לא. הוא אומר שבשבעת ימי המילואים הוא הדליק את המנורה. מה אתה רוצה מהמנורה? אני שואל לך איך הוא נכנס. לא נכנס, הוא שירת בחוץ, הוא לא שירת בחיים. מה הוא עשה בפנים? מה זאת אומרת? הוא עשה רק דם, הכל מה? מה? הוא עשה הכל. לא היה דם בכלל. קטורת גם לא היה? לא. מה לא? לא היה מנורה, לא היה שולחן, לא היה קטורת בשבעת ימי המילואים. התחיל רק בזה בזה. אז היה ביום הראשון שהתחיל בשבת, שמו את הזה, את השולחן. מי אמר לך את זה? כמה שאני זוכר לא היה. לא היה בשבילה. עבודות פנים לא היו בשבילה. אבל כתוב בבוא אל הקודש. קטורת בוקר וערב לא היה? אמה שלא. אבל הוא בבוא אל הקודש נשאר, איך הוא נכנס? בכל מקרה הוא נכנס על זה, הוא בבוא אל הקודש. הוא שמע את הקודש. לא, זה לא גובור. טוב, תירוץ נוסף הוא אומר שאולי היה נס, שכל פעם שמשה רבינו או אהרון הכהן שבא, אז היה נהיה גבוה כזה. טוב. אם משה היה 10 אמות ולפרוס תורל על המשכן, אז בואו הוא עושה שכל אחד יהיה לפי העבודה שהוא צריך. אז יכול להיות שאהרון היה 10 אמות פחות 2 סנטימטר. הרי הקדוש ברוך הוא עשה כל אחד שיתאים לעבודה שלו, זה איזה ככה. כבודו אומר תירוצים שצריכים בשבילהם מסמכים. אבל לא. זה לא, זה תירוצים שאפשר, שצריך שיהיה כתוב דבר כזה. טוב, עד כאן. עד כאן בעניין הזה, ועכשיו רבותיי, משהו יפה יפה מהרבה מאשדוד, נו? פיצבורג. משהו יפה מאוד, ממש. אתם יודעים שזהב מראה על ענווה, למה? זין זה 7, ה' זה 5, ב' זה 2. ענווה. כסף מראה על גאווה. 20, 60, 80. תלמיד חכם צריך להיות ענב. אבל שמינית שבשמינית של גאווה, תלמיד חכם צריך, כך כתוב, נכון? ומילא הוא אומר, זה מה שנקרא תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. מוסיף הרבה, אבל זה הכל בתנאי שמדובר במצב רגיל. מה הדין במצב שיהודי צריך לעשות תשובה? יש מצב לעשות גם כן גאווה באותו זמן? אה? לא. למה? אתה עוסק עכשיו בכפרה? תוריד את האף עד למטה. זה מה שכתוב, ועשית כפורת, זהב טהור. בלי נקודות כסף. שם זה בלי נקודות של כסף. ועשית כפורת, זהב טהור. יפה מאוד, יפה מאוד. אז הוא רק מוסיף, זה, איך קוראים לו אמש, מוסיף, שאם ככה, אז במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. במקום שבעלי תשובה עומדים, למה? זהב טהור. כי זה זהב טהור. אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, כי להם יש עם נקודות הכסף. אז זה ענווה מוחלטת וזה עם נקודות הכסף. ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. עכשיו רק שנייה, עוד מילה אחת, אני מוכרח לשאול אתכם שאלה שאני באמת לא יודע תשובה.
לא היה לי זמן להתבונן בזה מספיק, אבל השאלה היא שאלה, כמה היה אורך המשכן סופי? כל האורך. לא, זה לא החצר אני שואל. אני שואל על המשכן. 30. אורך המשכן 30. חלק לי אותו בפנים. 10 ו-20. עכשיו השאלה הפשוטה שלי היא, מה היה הפרוכת? לא מן המידה כתוב. גם זה לא מן המידה. מחלוקת היה בפנים. מה בחוץ? אני שואל אותך. בתוך העשר או מאחרי העשר? אבל אם זה בתוך העשר, זה על חשבון העשר. ואם זה אחרי העשר, זה על חשבון העשרים. אז מה יהיה מה שלא? אני שואל. אז זה לא עשרים. לא, מי הקיר עד הקיר זה עשרים? בפנים יש כל מיני דברים. גם המנורה הייתה בפנים, גם הפרוכת הייתה בפנים. שתהיה לי בריא. אז אין לך עשרים. כולל הפרוכת. העשרים זה כולל הפרוכת. לא משנה הנפח הפנימי. היה 20. לא, זה כן משנה, אני אגיד לך למה. למה? כי איפה היה כלי המשכן? איפה היה כלי המשכן? מהחצי, משוך מהחצי והלאה. איפה זה החצי? מהחצי, אחרי 15. כן, מאחרי ה-10. 10. לא מחרו. מהחצי של הקוידש. מתוך ה-30... היה קוידש 20? אז המזבח היה ב-10. מזבח מה? מזבח הקטורת? מזבח הפנימי, כן. הוא היה בעשר. הראשונים. לא. אלא? לא יודע איפה זה הראשונים אצלך. נכנסו, כשנכנסת עשר לא היה כלום. עשר רמות יכולת ללכת חופשי. אוקיי. עכשיו, ברגע שנגמר עשר, מתחיל המזבח. כן. למה? מזבח משוך מהחצי ולפנים. איפה זה החצי? עם הפרוכת או בלי הפרוכת? החצי זה טוב, זה רק עשר, זה לא מהחצי. חצי של הקוידש! אז זה עם הפרוכת או בלי הפרוכת? מתוך המידה של השלושים... זה המחלוקת, אם זה היה בתוך המידה של העשר, אז בכל מקרה אין לך לא עשר ולא עשרים, או עשר... אם תמדוד את המרחק, המרחק של עשר זה קודש הקודשים, ומרחק של עשרים זה הקודש. תעשה כמה גירים, עד העשר זה הקודש הקודשים, ומהעשר עד השלושים... יופי, והפרוכת על חשבון מה? עושים את הפרוכת איפה שאתה רוצה, אם היא בבפנים, אז היא בתוך שטח קודש הקודשים, היא לא מחלקת את השטח. בכל מקרה, כמה בירי של עשר זה קודש הקודשים, שים את הפרוכת כמו שאתה רוצה, וכמה בירי של עשרים זה הקודש, שים את הפרוכת כמו שאתה רוצה. זה לא סותר לך. טוב, בסדר. ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, עומר רבי חנינא לא היה העולם ראוי להשתמש בארזים, אלא בשביל המשכן ובית המקדש. שאלה היא למה? למה שלא השתמשו בארזים? אומר על זה השם משמואל, השם משמואל, מסוכותשוב, אומר שלהיות קשה כארז זה לא טוב. מתי זה טוב להיות קשה כארז? רק מה שנוגע לבניית המשכן. כשבן אדם צריך את הקומה הרוחנית שלו לקחת, זה צריכים להיות קשה כארז. שאר הדברים תהיה רק כקנה, לא קשה כארז. לכן הוא אומר, לא היה העולם ראוי להשתמש בארזים, אלא בשביל המשכן ובית המקדש. גם בבית המקדש הפרטי שלך, בן אדם צריך להיות קשה כארז עם עצמו. אבל כלפי דברים אחרים, בהנהגה להיות רך ככנה, זה הדבר הנכון. עצי שיטים והיה ארזים? כן, ודאי. שיטה זה אחד מהמינים של הארז. אתה לא שר בשבת דרור יקרא? אז מה השרים? שהמלוקים תן במדבר ההר, שיטה, ברוש, תדהר. שיטה, ברוש, תדהר. למה הדהרת בראש? זה מיני ארזים, גמרא במסכת ראש השנה, זה מיני ארזים. טוב, אנחנו עוברים למגילה, תדעו לכם שיש לכם פה הרבה חומר ששלח בצבל לגבי העניין של האדנים, מה אפשר ללמוד מזה, אבל אנחנו עוברים למגילה. איזה עמוד? עמוד 28, יש לך את המפתחות של ה... עניינים של המגילה, ועמוד 29 מתחיל העניינים. שימו לב רבותיי, אתם רואים בעמוד 29, רב צבי, אתה מסתכל, 29, יש לנו מגילה. עמוד 29 יש מגילה, לגימה. אבל אותם אותיות זה גם לגימה, כי יש מצווה להשתכר בפורים. ואותם אותיות זה גם גמילה, שזה משלוח מנות. גם גלימה, שזה המנהג להתחפש, וגם מלגה, שזה העניין של מתנות לאביונים. כל חמשת המצוות רמוזים במילה מגילה. ו...
מה יש? תחפושת, זה רק לא ממש מצווה, אבל... זה גם לא עבירה. יש תחפושת שכן. לא, ברמו כתוב. ברמו כתוב. מה זה? גמילה? גמילה? יש לו הגמנות. לגמול, טוב, זה מהרב דובו שוורץ מה שלמדנו. עכשיו הרב מגיד אומר שויהי בימי אחשוורוש זה התחלת המגילה, והתחלת מסכת מגילה זה מגילה נקראת בי"א, בי"ב, בי"ג, בי"ד, בט"ו. מעניין מאוד, ויהי בימי אחשוורוש 914, מגילה נקראת בי"א, בי"ב, בי"ג, בי"ד, בט"ו, 914. ללמד לך על הקשר בין התורה שבכתב לתורה שבעל פה. ויהי בימי אחשוורוש, הסיפור הזה היה כמובן בשושן הבירה, וויהי בימי אחשוורוש זה 914, המילוי של שושן הבירה זה 914. אסתר ברוח הקודש נאמרה, איפה הרמז לזה? המילה, המגילה מתחילה במילה ויהי ומסתיימת במילה זרעו, שזה ויהי זה 31, זרעו זה 283, בסך הכל זה 314, 314 זה שין דלת יוד. רוח הקודש התנוססה בבית מדרשנו. טוב, ויש כאן עוד שניים, אתם תראו את זה בהמשך. מוריי ורבותיי, הריני להמליץ לפניכם בחום על ספר שערי צבי, כידוע. שהמלך שמופיע במגילה בלי אחשוורוש רומז גם, לא רק, אבל גם לקדוש ברוך הוא. השם של הקדוש ברוך הוא לא מופיע במגילה. למה לא מופיע באמת? תתפרסם באומות. אז מה? תתפרסם באומות, אז שלא יבזו את זה. כל המגילה זה אסתר. אבל הטעם הפשוט, מה שאתה אומר זה נכון, אבל טעם הפשוט, לא בדרוש, זה מה שהם אומרים. שאסתר פחדה שזה יופיע בכתבי פרס ומדי, ואיפה שיהיה כתוב שם השם, הם פרשו את זה שזה הולך על העבודה הזרה שלהם. אז היא כתבה, המלך, ברמז. ולכן, המעילים המפרשים למצוא כל המלך, מה זה, איך זה מסתדר עם השם יתברך. והוא עשה ספר שערי צבי, אולי בשבוע הבא אני אביא, אם אתם רוצים אני יכול להביא, לבקש ממנו שיביא, אני למכור. שערי צבי, ספר, מסביר את כל הליקוט של כל המלך. איך זה מסתדר? שזה הולך על הקדוש ברוך הוא. הבאתי רק טעימות מהספר הזה, והנה המלך הראשון. ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, מגדול ועד קטן, משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך. אומר הרוקח, הוא במלות, וו במלות. מה זה וו? 6,000 שנה. שיגמר העולם אחרי 6,000 שנה, עשה המלך. מי זה המלך? הקדוש ברוך הוא. מה הוא יעשה? משתה לצדיקים. לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, הוא יעשה להם משתה גדול. מה זה המשתה הזה? מה זה המשתה הזה, רבותיי? סעודה של לוויתן. בוודאי, לוויתן, והדג. הדג זה הלוויתן. השור הבר, יין המשומר, וכולי. מה זה שושן הבירה? שושן הבירה, אתה רואה, הוא מסביר לך פה, בגן עדן שהוא מקום שושנים. ככה מסביר הרוקח. במלוא העומר הוא מביא כאן הסבר נוסף, אנחנו ממשיכים הלאה. גן עדן נמצא בירושלים, מצוין. עכשיו ככה, ומתי תלו את ושתי? זה היה בשבת, כידוע לכולם, ביום השביעי, כי טוב לב המלך ביין, זה יום השביעי, זה שבת קודש. עכשיו, למה תלו אותה בשבת? נכון, היא העבידה את בנות ישראל בשבת. ולכן תלו אותה בשבת, ועל כמה, על כמה מדינות, טוב, תכף, תכף, על כמה מדינות היא מלכה? 127 מדינות, ולכן, אחרי 127 שבתות שהיא הייתה מלכה, תלו אותה. איך החשבון? שנה זה 365 ימים, כפול פעמיים,
הרי בשנת 3 הם הולכו, אז שתי שנים אנחנו יודעים שהוא כבר, שהיא הייתה מלכה. כמה זה 365? 730. עכשיו, בשנה השלישית אנחנו יודעים שהיה משתה 180 יום. אז זה 730 ועוד 180. 910. כמה? 910. 910 לחלק ל-7, כמה זה יוצא? זה 130. 910 לחלק ל-7. 110. כן. 110. 210. יופי. אבל... רגע, 130? כן. או, זה לא טוב. רגע, רגע, מה? רגע. 100, רגע, אני יודע מה קרה. 354. לא 365, לפי שנת ירח, 354. 354, כפול 2. 708. ועוד 180 יום. 888. רגע, עכשיו, כמה שבתות יש ב-888 יום? 126, והשבת האחרונה, זה השבת שתלו אותה, 127. לא תלו אותה. לא תלו אותה, מה עשו איתה? חתכו לה את הראש, מאיפה אתה יודע? יש מדרש. מדרש? ואם אני אראה לך שתלו אותה, נראה לך תמונה למשל? אתה רוצה לראות אותה? טוב. אבל אנחנו עוד נלמד דברים חשובים הערב, בעזרת השם. אנחנו ממשיכים הלאה לעמוד 37. ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. מה זה? אז הוא מביא כך, שימו לב רבותיי. השמן למנחה על התורה, שזה הגאון הצדיק, מוארינו הרב רב אושר אנשל וייס, השם ינקום דמו, כתב, ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, לפרש את זה על פי מה שכתב הרבי רב שר שלום מבלז. ומלאכים יחפזון וכילו רעדה יחזון ויאמרו הנה יום הדין, מה שאומרים בנתן התוקף. למה המלאכים כל כך מפחדים? מה יש למלאכים לפחד? אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא בראש השונה דן את המלאכים על מי שיכל לסנגר על ישראל ולא סנגר. לכן הוא מלאכים יחפזון וכילו רעדה יחזון ויאמרו הנה יום הדין. מה יש להם דין? על מה? הם לא הניחו תפילין? הם לא עשו מספיק סנגוריה על עם ישראל. זה הטענה שיש לקדוש ברוך על מלאכים. עד כאן חלק א'. חלק ב', הרב רב ברוך ממז'יבוז', אמר, ואני תפילתי לך השם את רצון. הוא אומר, אני יודע מי אני. התפילה שלי, אני יודע איך נראית. ומי אתה, אני עוד לא יודע, אבל אני מבין כמה שאני כבר מבין, שזה לא אני, איפה אני ואיפה התפילה שלי ואיפה אתה. בכל זאת, אם זה איש רוצן, אז זה מתקבל. אפילו שזה אני, ואיך שנראית התפילה שלי, ואני יודע מי אתה. אבל אם זה עת רצון, אז זה מתקבל. ואני תפילתי לך, השם, עת רצון, אז זה בסדר. מילא, אומר, שלפי זה אומר השמן למנחה, ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים. מה הוא אומר להם? נו, למה אתם לא ממליצים טוב על עם ישראל? כי כן דבר המלך, כי ככה זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, שהם ימליצו טוב על בני ישראל. ולכן, והקרוב אליו כרשנה שתר, שהם באמת התעוררו ללמד זכות על עם ישראל, שמה הם אמרו? כלום הקריבו לפניך הגויים, קרים בני שנה, זה כרשנה שתר, כלום הקריבו לפניך שתי תורים, אדמתה, כלום בנו לפניך מזבח אדמה, זה הסנגוריה שהם אמרו על עם ישראל. כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין, שהשם רוצה שהם ילמדו זכות על עם ישראל. יותר ממה שאמרתי לכם, כתוב כאן. אני פשוט מדלה כי השעה מאוחרת, ונעבור לעמוד 42, ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה.
כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, מה שייך להגיד כאן המלך? לא על המלך לבדו אבתה ושתי המלכה. מה הקשר? אומר על זה בשם פירש הרוקח, הרוקח בשם המדרש לדניאל, אומר נפלא, כתוב שאם הגויים היו יודעים כמה שווה להם ה-70 פרים שמקריבים בסוכות, שזה שומר עליהם ומגן עליהם, אז הם היו עושים שומרים סביב בית המקדש, אם הם היו יודעים. עכשיו, כתוב בחז"ל, למה ושתי נהרגה? כי הרי אחשוורוש המשיך את העבודה של כורש ובנה את בית המקדש, עד שהיא באה ואמרה לו, בית שאבותיי החריבו אתה בונה? ובגלל זה הוא הפסיק את העבודה. בא עכשיו הקטגור ואומר, ריבונו של עולם, לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה, זה שהיא לא נתן לבנות המקדש, זה על המלך, על הקדוש ברוך הוא, היא עשתה עוולה, אבל לא רק עליו, כי על כל העמים ועל כל השרים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, אם הם היו יודעים מה הם מרוויחים מזה, היא עשתה עוולה לכולם, היא עשתה. מה לכולם? מה? מי אמר את זה? מה מי אמר? מרוחם, אה. יש שקטות את זה נניח. טוב מאוד, יש כוח. אבל זה שבכל מדינות המלך אחשוורוש זה אותו כן. לא, המלך אחשוורוש. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו. אם על המלך טוב, שמה? אומר על זה, אומר על זה בספר זיכרון מנחם על התורה, אם על המלך טוב, אבן עזרא הרי אומר, למה לא כתוב כאן הקדוש ברוך הוא במגילה? רק המלך? אמרנו לפני דקה, נו. שלא יבואו להחליף את זה. ממילא זה מה שכתוב כאן. אם על המלך טוב, אם הקדוש ברוך הוא מסכים, יצא דבר מלכות מלפניו. המילה מלכות היא תצא במקום השם של הקדוש ברוך הוא. ולמה? כי היא כתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור. הרי המגילה הולכת להיות כתובה בדתי פרס ומדי, וחס וחלילה שלא יחליפו את זה עם הרועי דזורי. סוף סוף אתה מרוצה. יפה. סוף סוף יעקב מרוצה. עכשיו רבותיי, למי שיש לב חזק יכול להישאר בשיעור, למי שאין, יכול ללכת עכשיו. רבי יוסף, תגיד לי את האמת, מה עשו עם ושתי? אני אמרתי מקודם, תלו אותה. הוא אמר לי, לא, חתכו לה את הראש. אנחנו יודעים שתלו אותה. אתה אומר שתלו אותה. רב שמואל, מה אתה אומר? אתה לא יודע. שרפו אותה. מה עוד? ירו בה. סקילה. מוריי ורבותיי, לב חזק, להחזיק מעמד. אומר העיון יעקב, בכלל לא הרגו אותה. בכלל לא הרגו אותה. תגיד לי איפה כתוב להרוג אותה. מה כתוב? שהמן אמר, אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפנה, ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש. להגיד לה יותר לא לבוא לפני המלך. ועוד משהו, ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה. לא כתוב שהרגו אותה. אומר הרב יעקב ריישר, העיון יעקב על העין יעקב. רגע אחד, אומר הרב יעקב ריישר, לא הרגו אותה. אמרו לה רק שאסור לו לבוא יותר לפני המלך, ואת המלכות שלה נתנו לאסתר. מה עשה המן התחמן הזה? עשה את הספונג'דורית אצלו בבית. והמלך לא ידע מזה. להתלונן לא יכלה לבוא, כי היא לא יכולה לראות את המלך. מה קרה בסוף? כשהמן בא ותפל את כל האשמה על היהודים, ורצה להרוג את כל היהודים, באה אסתר המלכה ואומרת לו, אדוני המלך, אילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, איך הרשתי? למה? כנראה המן צריך עוד שפחה, אז אתה הסכמת למכור אותי, אני מבינה. כי אין הצער שווה בנזק המלך. אני מבינה, הוא צריך עוד ספונג'דורית. אמר המלך, מה? מי הוא זה ואיזה הוא השם אלא הולי בוא לעשות כן? מה, הוא עשה מי ושתי ספונג'דורית? מה? לא ידעתי את זה. אמר לו, מה מי? אמר? אז המלך התעצבן.
לא, אני אמרתי לקחת אותה, לא אמרתי לעשות ממנה ככה. ככה אומר רבי יעקב ריישר, יש לכם צילום של זה בעמוד 45, ועוד יש לומר, על דרך דרש, דלא מצינו שהרגו את ושתי, רק שלא תבוא אל המלך, ומלכותה ייתן לראותה הטובה ממנה. וכן לקח אותה המן, בלי ידיעת אחשוורוש, לשפחתו, לשמשו. וזה שאמרה אסתר ויהיו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי, שכבר עשה כן לבשתי, אף שהוא ביזוי ונזק למלך, שאשתו תהיה שפחה. ועל זה שפיר חמתו בערה בו ושאל מי הוא זה ואיזה הוא. וזה הכוונה, אגב לכבוש את המלכה עם מי? מה זה, איזה מלכה? בדיוק. ולא די לך בבשתי? יפה. רבי יוסף, צריך לב חזק. אחרת, כל החיים ידענו שהיא מתה, ובסוף זה... טוב, האמת היא כבר מתה. יש להניע. כבר אין מי שיגיד בשבילה משהו. מי אומר את זה? התרגום? יפה. מוריי ורבותיי, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי. שואלת הגמרא, הרי כתוב יהודי, משמע שהוא משבט יהודה, ימיני, משמע שהוא משבט בנימין, אז מה... אלא דורשת הגמרא את כל השמות האלה על התפילות שלו. איש יהודי שהיה מוכתב בנימוסיו, ואחרי זה הגמרא אומרת, בן יאיר שהאיר עיניהם של ישראל, בן יאיר בן שמעי ששמע כן לתפילתו, בן קי שהקיש על דלתי, על דלתי התפילה. זהו. אז אומר על זה הרב, סליחה, בן שמעי, שהשם שמע את התפילה שלו. מה איש ימיני? לא זוכר. מה? שהיה משבט בנימין. אז אפשר את השאלה, אז היה יהודי או... לא, זו השאלה. טוב, אומר הרב וטנשטיין משהו שמתאים לרב בצבל. אני עכשיו מקשר ביניהם. הוא מלונדון, הוא מארצות הברית, ושניהם שומעים את השיעור. אז עכשיו אני מקשר ביניהם. אומר הרב וטנשטיין, איש יהודי שהיה יודע להודות להשם. על מה? זה מה שהוא לימד את עם ישראל. אמר להם, רבותיי, בואו נודה להשם. מה פירוש להודות? המצב לא כל כך טוב עכשיו, על מה להודות? אומר הרב וטנשטיין, הרי כשבניומי נולד, איך אמא שלו קראה לו? בן עוני. בן עוני. מה זה בן עוני? אבלות. מה אבא שלו קרא לו? בנימין. בנימין, על מה? אומר רש"י שהוא נולד בארץ ישראל, שזה ימין לעיראק, מאיפה שהם באו. אז אומרת, אמא שלו ראתה את הצער, מה אבא שלו ראה? בטח שהצער, רחל נפטרה. אבל על כל פנים, ברוך השם, זכינו להגיע לארץ, ואנחנו נמצאים בארץ ישראל, אז הוא קרא לו בן ימין. אומר על זה הרב וטנשטיין, אותה יהודים בשושן אמרו, על מה יש לך עכשיו להודות? מה יש במצב הזה? אמר להם, שנייה אחת, איש יהודי היה בשושן הבירה, ומה הוא לימד אותם? להתפלל, ואיך להתפלל? על ידי ההודעה. לכן קוראת לו המגילה, איש ימיני, שהוא משבט בנימין, שאביו קרא לו בנימין, שגם במצב הזה שרחל מתה, הוא עוד ראה שצריכים להודות על זה, שזכינו למה שכן זכינו. להסתכל על החצי כוס המלאה ולהגיד תודה למה להשם. זה האיש ימיני. כן. הגמרא נדמה לי אומרת משהו כזה, לא? אולי אני טועה. שישה, עכשיו ככה רבותיי, אנחנו חוזרים לספר שערי צבי, למרות שלא כתוב לכם פה על העמוד הזה 47, אבל זה מהספר שערי צבי. תשמעו דבר נפלא. כתוב
שישה, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן, שישה חודשים בשמן המור, ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים, ובזה הנערה באה אל המלך. אז הוא אומר, כשהאדמור הבייס אברום, בייס אברום זה נדמה לי סלונים, לא? האדמור הבייס אברום, שהיה קורא את הפסוק הזה, היה בחיות נוראיות. למה שהוא פירש את זה ככה? 12 חודשים זה הגיהנום. כשמה צריך 12 חודשים? למרק את כל החטאים שעשינו פה. איזה חטאים? שישה חודשים בשמן המור, שעידנו את עצמנו ואכלנו מעדנים, ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. על מה שהסתכלנו, מה שלא צריך. ועל זה, אחרי 12 חודש, בזה הנערה, זה הנשמה, באה אל המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. אומר אהרון רוזנטל, למה לא כתוב, כאן כתוב, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו, ואילו כשמורדכי גדל, אז שם כתוב שמשנה למלך אחשוורוש, וזהו, לא כתוב ששם את כיסו מעל כל השרים. אומר אהרון רוזנטל, שפשוט מאוד זה ההבדל. הרשע מרוב גאווה אוהב להסתכל על כולם מלמעלה למטה, ואילו הצדיק, אפילו שהוא עולה למעלה, הוא מסתכל על כולם בגובה העיניים, זה נקרא היום, בלשון העם. אז זה ההבדל, לכן לא כתוב, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו. דרך אגב, זה גם מגובה בטעמים, כי כידוע, שכשאמן כתב את האיגרות, אז כתוב, ויכתב ככל אשר ציווה המן. מי זה המן? אצל מורדכי כתוב את אותם מילים, אבל עם טעמים אחרים. ויכתב ככל אשר ציווה מורדכי אל היהודים. מה ההבדל? כאן העיקר היה המן, וכאן העיקר זה היהודים. נדמה לי בשם הגויים אומרים. יש תפשט, ראית אף למעלה ולא למעלה. כל האחים רק עם זמיגות. גם זה ברכה. מה זה ראית אף למעלה? ראית למעלה. מה זה אף למעלה? כן. העולם הוא הדרג. יהיה למעלה למעלה, יש רק דרך אחת. זה מה שזה שקרה לאמן. תמיד יהיה אח למעלה. אחרי מרדכי לא היה מעל כל השרים, אלא הוא היה מעל, אז הוא נפל. מרדכי שהיה יחד עם כולם, הוא היה אח למעלה. מוריי ורבותיי, הרב בן איש חי מביא את הכתב מכירה המקורי שאמן מכר את עצמו למרדכי. אתם מעוניינים לראות את זה? כן. אז תסתכלו בעמוד 50, הוא מתחיל את הסיפור בעמוד 49 כבר, אבל בעמוד 50 הוא מתחיל כאן. והכין כתיב, זה בשורה, באמצע העמוד, שורה שמתחילה במילה על ומסתיימת במילה דמזרעית. ראיתם? כן, כן. אז באמצע השורה הזאת כתוב, והכין כתיב ומפרש. אנא המן בן עמדתה, שליטה, דמזרעית אגג, שדר יתים מלכה אחשוורוש בקרבה על קרתא דהינדיקה. המלך אחשוורוש שלח אותי לקרב על העיר הינדיקה, ומן יתים מלכה על שיט רבבן אוכלוסין, והמלך מינה אותי על ששת, על שישים, כמה זה? שש ריבו, כמה זה יוצא? 60,000 אוכלוסין. ויעיב למלכה זבדין לפרנסתון, וכן עבד למורדכי בר שמעי דמין שיבטה דבין ימין, ואנה בזבזית נכסוי דמלכה דנפקי מתחות ידי, ולא אבה בידי ממונה לפרנסה לאוכלוסי מלכה. אני בזבזתי את הכסף ואין לי כסף עכשיו לתת לחיילים לאכול. אז לית למיזף מן מורדכי בריביתה. הלכתי לקחת הלוואה ממורדכי בריבית, ואמר דה אסור למוספי בריביתה. ולמה אסור? מטול דה עשה ויעקב אחי הבו. אז לאחים לא מלווים בריבית. ולא יחילית למי פק מנתחות ידוי עד הזדבנית לי לעבדה. לא יצאתי ממנו עד שהסכמתי להימחר לו לעבד. ואם מעכבנה מלמי אבי לעבדה, אם אני אעכב את עצמי מלהיות לו שעבד, או דילמה, או
לית אנא מודה בדי אנא אבדי, או דילמה, מסרב אנא למפלח ליום אחד בשבתא, כל ימי חיי ובני ובני בני עד סוף יומיה, או דילמה, אין אנא נתיר דבבו על איסק דיסדבינית לי, אם אני אחזיק לו מריבה על זה, איך מה דנתר יסב ליעקב על איסק בחירות הדזבן לי? יתנסח, תשמעו מה שהוא כותב, אם אני אעשה בעיות, אז מה יקרה? יתנסח העם מן ביתי, אז שיצא עץ מהבית שלי, וזקיף, ויעמידו את העץ הזה, ותם, ו... תמחי אלוהי, ויתלו אותו עליו. וקבל התענה אמן ברמדת המזרית הגג במאבי עבד פלח למורדך היהודה. ככל מה דכתיב בעיגר תעדה, ברעותי, כלומר ברצוני ובצוויון נפשי, עד כאן. אז הוא אמר שאם הוא לא יסכים להיות עבד, הוא אמר. וזה מה שקרה. רק הוא לא תכנן שהוא יעשה את זה בעצמו, עד כאן עניין אחד של הבן איש חי. עניין שני מהבן איש חי, זה דבר שכבר הבאנו בעבר, ואפילו כבר מודפס בספר מתוק האור, על ההגרלה שעשה המן, יפיל פורו הגורל. איך הוא עשה את הגורל? מביא הבן איש חי מהמדרש תלפיות. מדרש תלפיות, מי זה? רבי אליהו הכהן מאזמיר. מדרש תלפיות, שהמן לקח 3 קוביות של ששבש וזרק. יצא 1-3-3. היה מבסוט. למה? הגג. אבל יותר גרוע מזה, הוא הפך את הקוביות. כשיש 1 למעלה, מה יש למטה? 6. כשיש 3 למעלה, מה יש למטה? 4. אז אם 1-3-3, למטה יצא דוד. ברוך השם. סימן שהגג למעלה ודוד למטה, אני מנצח. אבל מה קרה בסוף? ונהפוך הוא. אשר ישלטו היהודים, אי בבסוניהם. מה הוא? אולי הוא ידע לשון הקודש. וחוץ מזה, את הקושיות האלה תשאיר לפעם אחרת. אני את הקושיות האלה כבר שאלתי את רב חיים קניאבסקי, ובסדר גמור. עכשיו תשמעו רבותיי. אומר הבן איש חי, ולמה המן לא הבין שזה יכול גם להתהפך? אז הוא אומר, הוא עשה חשבון שגם אם זה יתהפך, אז מה יש מאחורה? מה אמרנו? 6-4-4, כמה זה בגימטריה? 14. המן בגימטריה קטנה זה 14. אז למה הוא לא חושב שהמן למטה? בגימטריה קטנה? מה? זה מה שקרה לו, שהוא לא חשב מספיק. והשנאה עברה אותו לגמרי. והבן איש חי עושה מזה מטעמים פה, ממש דף וחצי של מטעמים הוא עושה מהגימטריה הקטנה הזאת שהאמן עלה בדעתו, כזה מין שטות. ולמה הוא חשב ככה, ובעצם זה היה הפוך. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם בסוף, זה פילי פלוי. הרי, יש לנו הגג למעלה, 1-3-3, ומה יש למטה? 4-6-4, או 6-4-4. אז הוא אומר ככה, יוצא למעלה 3, למטה 4. מה זה? דג. למעלה 3, למטה 4, מה זה? עוד דג. 6-1. למעלה 1, למטה 6, מה זה? עוד דג. או, זה לא עוד דג. זה א' ו'. מה זה, מה הולך פה? אז הוא אומר ככה, דבר ראשון, המפגש הראשון של עם ישראל עם המולך, מתי היה? בזמן יהושע בן נון. וכידוע, מה זה נון? דג. זה הדג הראשון. מה זה הדג השני? שום. הדג השני זה הפעם הזאת. זה היה במזל דגים, חודש אדר, מזל דגים. זה הפעם השנייה. אבל מה שבאת ברפידים? זה עם יהושע. זה עם יהושע, כן. ויבוא המלך וילחם מישראל ברפידים. זה היה עם יהושע. מה? מה עם שאול? לא יודע. עכשיו, הפעם השנייה, זה בפעם הזאת, זה חודש אדר, מזל דגים. ומה קרה פה? כששימשי, הוא היה הסופר המלך, הוא היה אנטישמי כמו אבא שלו, כי הוא היה הבן של המן. ואמרו לו, תכתוב שמרדכי אמר, הציל את המלך. מה הוא עשה המנובל? בקטן או תרש. מה זה בקטן או תרש?
הוא רצה להגיד שמרדכי הביא מידע לא מדויק, ובסוף הרגו גוי אחד בחינם. מקטן או תרש. אשר הגיד מרדכי על מקטן או תרש. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפריד את האלף לפה ואת הוו לפה. ומה יצא? אשר הגיד מרדכי על מקטנה ותרש. זה האלף וו שהיה בסוף. דג דג, אלף וו. מה זה אלף וו? את האור זה החלק מהנס. חידוש עצום, רבותיי, מהרב רבי יונסון אייבשיץ, מביא את זה גם רבי יונסון אייבשיץ ביערות דבש, וגם הרוח חיים, הרב חיים יוסף דוד, אזולאי, זכותו תגן עלינו, החידו הקדוש. והוא מביא בשם רבי יונסון אייבשיץ. הוא אומר ככה, כתוב שהקדוש ברוך הוא שם את השקלים של ישראל כדי להציל מהשקלים של המן. תגיד לי, מה הקשר בכלל? שקלים של ישראל זה קורבנות. שקלים של המן זה זבל. זה, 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 זה רישס. זה, זה כל הרע. מה שייך להגיד? הקדים הקדוש ברוך הוא שיקליהם לשקולו. מה, זה בכלל לא עומד באחד ליד השני? עוד יותר. המן בא, אתי מלוא קומצה נדחו, ודחי 10,000 כיכר כסף שלי. מה, זה קורבן, וזה, מה אתה בכלל משווה? אומר רבי יונסון אייבשיץ, חידוש עצום, שהמלך אחשוורוש אמר לו, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. אומר רבי יונסון אייבשיץ, המלך אמר לו, תקשיב טוב מה שאני אומר לך. אתה שמעת על נבוכדנצר? שמעת. אתה יודע מה היה עם נבוכדנצר שהוא חלם שהוא צריך להיות חיית יער? מה אמר לו דניאל? אתה יודע שלתת צדקה זה חשוב מאוד? זה בומבה רצינית ביותר. אז אני מודיע לך, הכסף נתון לך וגם העם, ובשניהם תעשה את הטוב בעיניך. את הכסף תיתן לצדקה ואת העם תערוך. תעשה את, הבנת? הכסף נתון לך והעם, לעשות בו כטוב בעיניך. גם בכסף תעשה את הטוב. והוא נתן את זה לצדוקי. הוא היה משוכנע שזה יתפוס. לכן, הקדים הקדוש ברוך הוא שקליהם לשקולו. ובאמת, זה שקלים שצריכים להתמודד איתם. זה שקלים שהלכו לצדוקה. עוד יותר, כשהוא בא וראה שהוא אבוד, אז הוא אמר להם, אתי מלוא קומצי נדחו. הרי מה אתם? מלוא קומצי? מה זה, זה מלכת העומר? אני הבאתי 10,000 לצדוקה. צדוקה זה יותר מהקורבנות. ודחי את 10,000 כיכר שלי. כך מסביר רבי יונסון אייבשיץ, כך מסביר את זה החידו כאן, לכל האורך. ועכשיו מובן, שמרדכי, הוא אמר לאסתר, מה הוא אמר לה? ויספר לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לעבדם. איזה פרשת הכסף? הוא אמר לו שאמר להם, הוא נתן את זה לצדוקה. הכל הוא עשה. לכן, מה עשתה אסתר? היא אמרה לו, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו, 3 ימים, לילה ויום, גם אני ונערותיי עצום כן. למה? היא אמרה לו, דבר ראשון, לך כנוס את כל היהודים, תעשה את זה באחדס. מה זה אחדס? מחצית השקל. למה דווקא חצי? למה לא נותנים שקל שלם? שלהראות שכל יהודי לבד הוא רק חצי. אחדוס. אז זאת אומרת שהעניין של כנוס את כל היהודים מראה על מחצית השקל. אז היא אמרה, לך כנוס את כל היהודים. דבר ראשון, תזכיר את העניין הזה של המחצית השקל, אתו השקלים של הקדוש ברוך הוא הקדים את השקלים של ישראל לפני השקלים של המן. דבר שני, לצומו עליי. למה? כידוע ממון בגימטריה, כל בגימטריה, צום. אמרה, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום כדי לדחות את הממון על ידי צום. כך מסביר החידו. לא שומעים. יפה, לכן כתוב המלך בלי אחשוורוש. מי מוסיף את זה? אתה, יפה מאוד. איפה כתוב המלך בלי אחשוורוש? לשקול על גנזי המלך. לשקול על גנזי המלך, איפיל לאיפלואים, יפה. יפה מאוד. לשקול על גנזי המלך ביהודים לעבדם. איפיל לאיפלואים. טוב, עכשיו את מנות הלוי אני כבר לא אומר לכם, אתם תראו אותו לבד. אבל אחרי מנות הלוי בעמוד
69, 68, 69, 70, 71, יש לנו עוד פעם רבי יוינסון אייבשיץ, רבו איסאי, כזה חידוש, פילי פלויים, תירוץ חדש למה היא הזמינה את הומון. הרי הגמרא אומרת 12 טעמים למה היא הזמינה את הומון. הגאון מווילנה מוסיף טעם 13, למה היא הזמינה את הומון. אבל רבי יוינסון אייבשיץ מוסיף טעם 14. איי, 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 איי. אומר רבי יוינסון אייבשיץ, תגיד לי, הומון היה יהודי או לא? הוא הרי היה עבד קנייני, ועבד קנייני חייב בתפילה לשם קבלת עול מצווה, אחרי שיעשה ברית מילה. ואם לא, מה האדון חייב לעשות? למכור אותו, אסור לו להשאיר אותו. אז אם מרדכי השאיר אותו כך הרבה זמן, מה זה אומר? שהוא טבל לשם קבלת עול מצוות. מה? בתור עבד אולי כן, אני לא יודע. אחרת היה מוכרח למכור אותו. אז הומון היה מחויב במצווס כאישה. הוא היה עבד קנייני לפי כל ההלכות של עבד קנייני. זה דבר ראשון. דבר שני. אומר רבי יוינסון אייבשיץ, למה המלך התעקש שכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים מושתחווים לאמן? למה צריך לתת לו כזה כבוד? הוא אומר, המלך ידע מה שכתוב בגמרא, שהגמרא אומרת שהגויים, כיוון שהם לא התנהגו יפה, הקדוש ברוך הוא יתיר להם את השבע מצוות בני נוח, הם לא חייבים. שואלת הגמרא, מה? התגור איתגר? מה, בגלל שהם לא היו בסדר, מגיע להם מנחה? עונה הגמרא שכל זמן שהם היו חייבים, אז היה להם זכויות. עכשיו שהם כבר לא חייבים, גם כשהם עושים, לא מקבלים על זה שכר. המלך ידע את זה. לכן מה הוא עשה? הוא אמר, לי אין את הכוח לשלוט בעם ישראל, כי אין לי מצוות. אני אקח את המן, שהוא אוהב את קנייני, והוא חייב במצוות, ומילא מה שהוא יעשה, כבר יהיה לו איזה זכויות לשלוט על עם ישראל. זה היה החשבון. לכן כתוב, עבדים משלו בנו, פורק אין לי אדם. אם המלך מושל בנו, מלך גוי מילא, הבעיה העבדים משלו בנו, והזה, העבד קנייני הזה, הוא חייב במצוות, זה הבעיה. עד כאן הקפה ראשונה. הקפה שנייה, אומר רבי יוינסון אייבשיץ, תגיד לי, באיזה יום אסתר הזמינה את אחשוורוש למשתה הראשון? תסבוב. תזיין. אולי תריבו ואחרי תחליטו? עוד פעם, מתי מצאנו יום ראשון? י"ד. מתי יום שני? ט"ו. מתי יום שלישי? ט"ז. מתי תלו את המן? בי"ז או בט"ז? היה יומיים. בט"ז תלו את המן? או בי"ז? ט"ז היה פעם ראשונה. ובכן, מה שתגידו זה טוב, כי יש דעה כזאת ויש דעה כזאת. לפי הדעה שזה היה בט"ז. אז זאת אומרת שהסעודה הראשונה מתי הייתה? בתסבוב. תסבוב זה יום טוב. אסתר בישלה בשביל גוי ביום טוב? מותר לבשל בשביל גוי? מה? היא הייתה בצור. היא לא אכלה. אז היא בישלה בשביל מי? בשביל גוי? למה? מה עשתה אסתר? אמרה, תביא גם את המן. המן הוא יהודי, מותר לי לבשל בשבילו. הנה לך סיבה חדשה, למה אסתר זימנה את המן, הסעודה? אומר רגע אחד, ואם לפי המן דאומר שתלו את הומון בי"ז, זאת אומרת שהסעודה השנייה הייתה בי"ז, אז זה עוד יותר מדויק. כי י"ז זה כבר חול המועד, מותר לה לבשל גם בשביל גוי. לכן בסעודה הראשונה היא אמרה, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשיתי, לא. המלך חשב שהיא אומרת לא, והוא לא, היא התכוונה אשר עשיתי לא להומון. ביום השני היא אמרה, אל המשתה אשר אעשה להם, כי מחר כבר י"ז אני יכול גם לבשל בשבילך. ט"ז מה? ט"ז זה יום טוב שני, היא לא יכולה. אם זה יום טוב, אם זה יום טוב, אז היא יכולה רק בשביל המן. לכן היא הזמינה את המן. אם זה יום טוב שני, אם זה כבר י"ז, חול המועד, אשר עשה להם. מה התירוץ של הגאון? הגאון? הגאון אומר שכתוב שהיא הרי פרסה נידה, אבל תתחלחה למלכה מאוד. פרסה נידה. וכתוב שבהתחלת נידה, אם היא עוברת בין שני גברים, אז או שהם ממיתים אחד את השני, אחד מהם ימות, או שאחד מהם הם יסתכסכו. אז היא אמרה, תבואו שניכם, שאני אשב באמצע, ואחרי זה נראה מה יקרה. מי שהיה מזהה טוב. תודה רבה לכם, שבוע טוב ובשורות טובות. אומן.